באילו מקרים צריך לשים דפים בגניזה עם בסד, בעזרת השם וכדומה, ציטוטים וחצאי פסוקים, פסוק שעליהם בלי שם השם, כתיבת השם לציון שמו של הקדוש ברוך הוא וכולי. וואו. שאלה גדולה. שאלה שיש גדולה. שיש עליה ספר. יש ספר שלם על גניזה. ברמת העיקרון, לא תעשו כן להשם אלוקיכם, ישנה מצווה שאנחנו מצווים בה להיזהר. ולא חלילה להגיע למצב שמבזים את שם השם. מה כלול כאן? אם כתוב שם השם, צריכים בהחלט לגנוז. אם נכתב הדבר לתלמוד תורה, צריכים לגנוז. בהחלט כל הדברים הללו חייבים גניזה, ובגניזה אנחנו משתדלים היום להביא את הדברים הללו למקום אחד, ולנסות ולצמצם את הכמויות של הניירת. אם זה מודפס... ויש שם רעיונות יפים, אבל לא פסוק, לא ביאור של דבר תורה, לא הלכה, זה לא תלמוד תורה, אלא זה רעיונות יפים, הם לא צריכים גניזה, וטוב שילכו למחזור. אגב, אני באמת, אולי בהזדמנות הזו אעיר, לצערי, אנחנו ברוך השם מתחילים לחזור עכשיו לבתי הכנסת, אבל לא תמיד ידענו לשמור על קדושת בית הכנסת. Mm -hmm. וכמות הניירת שמגיעה לבתי הכנסת לקראת השבת, כמות הדפי פרסומת עם נגיעות פרשת שבוע, זה לא כבוד בית הכנסת, שאנשים יושבים עם עיתון בבית הכנסת ועוסקים בדברים שאינם קדושה, שאינם תפילה, שלא לזה מיועד המקום ולא לזה מיועדת השעה. אז ראוי ונכון שכל הפרסומות, כל העיתונים, כל הדברים הללו, לא ימצאו את מקומם בתוך בית הכנסת. קחו הביתה אם זה חשוב לכם, אם זה מעניין אתכם. לא בתוך אולם בית הכנסת. לא ראוי, לא מכובד. זה לא המקום, בוודאי לא לקריאה. ודבר שני, שצריך לשים לב באמת, השקעת הזמן בקריאה. תשקיע עוד דקה-שתיים ותחפש איפה יש שם השם, או איפה יש ביאור של פסוק, או הלכה, ואותם תוריד את העמוד הזה לגניזה. אל תדחוף לגניזה את כל הניירת, אין שום עניין סתם לסתום את הפחים ואת המכולות של הגניזה. הרב, שאלה קטנה לגבי שם השם המפורש. הרבה פעמים שאני שומע חברים אומרים שם מפורש, אני מיד מתקן, ככה בעדינות, ותוך ואומר, שאתה עושה את זה. אלוקים. מה הסיבה שלא כדאי להגיד את שם השם המפורש? הדיברה השלישית בעשרת הדיברות, לא, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. והביטוי שם מאוד חריף. ברגע שאתה אומר את שם השם, זה ביטוי של זלזול מסוים. כשאתה יודע שאתה נזהר מלומר, זה ביטוי כבוד. Mm -hmm. ככל שאתה נזהר, אתה אומר אותו בפסוק שלם. אתה נזהר מלאומרו, יש לזה משמעות. אם אתה אומר אותו בצורה שגרתית, אז זה הורדה בכבוד. ולכן אגב, חלק גדול, ב"ה, ברוך השם, בהתאם לשאלה שנשאלה, אם בתחילת עמוד ב"ה, אין פה קדושה, אפשר להניח, להעביר את זה למחזור. <אח> אבל רבים נזהרו, ולכן העבירו את זה לארמית, בסד, בסייעתא דשמיא. והעבירו לארמית כדי שזה יהיה פחות, אבל גם אם כתוב בית ה', שוב, אם זה פסוקים, חצאי פסוקים גם. או אם יש לי שם את הביטוי של הלכה, דבר תורה, שנכתב לשם תלמוד תורה, הם צריכים גניזה, כל היתר... המחזור תועלתי ביותר נא להשתמש.